היי, שמי אהרון מאייר, ולפני 20 שנה לא הייתי מסוגל לעשות את זה, כי לפני 20 שנה הייתי בכאבי גב, כאבי תופת, שלא יחתנו לי אפשרות להתכופף. היום אני יכול לשים ראש בין הרגליים, להרים רגליים ולהיות בשליטה מלאה בגוף, וזה בגלל שגיליתי שיטה שהוציאה אותי מכאבים, אבל גם גיליתי שזו שיטה של כושר, שנותנת לנו יציבות ויכולת לשלוט בגוף ולהיות יותר נוכחים. אז שיטה שקוראים לה דאו יין, דאו זה הדרך. זה גמישות, זה הדרך אל הגמישות. ואני רוצה להזמין אתכם לקורס גמישות, שבהם אנחנו נעשה דברים שלא דורשים הרבה זמן, כי למי יש זמן היום? הם לוקחים בסך הכל פחות מ-13 דקות כדי לעשות חמישה תרגילים של גמישות, שנותנים לנו להיות גמישים יותר, ואפשר לעשות עוד תרגיל. שלוקח פחות משמונה דקות שאפשר להגיע בו לשפגת מלא, ועוד תרגיל שלוקח פחות מעשר דקות שאפשר להגיע בו לשפגת מלא לצדדים, ועוד חמישה תרגילים שבהם אנחנו מקבלים כושר וחוזק פנימי כדי שנהיה חזקים ונוכל לעשות שכיבות צמיחה על שתי אצבעות בלי ללכת לחדר כושר. אז ימי רביעי, בינוב, אנחנו נעשה תרגילים, נתאמן בערך שעה להביא מזרן יוגה ונעשה תרגילים של גמישות כדי להחזיר חזרה. את הצעירים שבנו, כי כל מה שהמשטרה אומרת, לחיות חיים ארוכים ולהיות צעירים לעד. וכל מה שצריך לעשות זה להירשם פה למטה ולקבל עוד מידע, כי הקבוצה תהיה מוגבלת למספר של אנשים. ביי.